אם תסתכלו על הסטנדאפיסטים של ארצנו, תגלו שלא מעט מהם מפתחים, או לפחות ניסו לפתח, גם קריירה מוזיקלית מהצד. תנו להם צ'אנס, הם שרים מהלב. הנה באים. כשאבי גרייניק ועידן אלתרמן הקימו בשנת 2000 את להקת לולה, הרבה אנשים הרימו גבה. אבל השיר שהוציאה הלהקה ימים של שקט הפך ללהיט, והאלבום הצליח בגדול. מאז היו עוד לא מעט סטנדאפיסטים שהחליטו לפתח את הצד המוזיקלי שלהם. לדוגמה, שלישיית מה קשור. אני לא אהוד בניי. הם לא הסתפקו בלכבוש את הבמות, אלא גם ניסו להשתלט על הרדיו, והוציאו לפני 10 שנים אלבום של שירים מקוריים. האלבום כלל את הלהיט תנו לו צ'אנס, שזכה לקליפ עטור כוכבים. השלישייה לא המשיכה לפתח את הקריירה המוזיקלית שלהם בתור להקה. אין היום הרבה כמוני. אבל לפני 3 שנים, אסי ישראלוף החליט ללכת על קריירת סולו והוציא אלבום ראשון. גם שחר חסון אוהב לשיר. הוא משלב את המוזיקה בהופעות הסטנדאפ שלו, ואפילו בנה דמות פיקטיבית. אמסי מנצור, ששר שירים הומוריסטיים מקוריים. חסון שחרר כבר 2 אלבומים בתור הדמות, כשהשני הופץ בחינם באתר שלו. פרט טריוויה מעניין, גם יובל שם טוב, שהיום כולנו מכירים בתור יובל המבולבל, היה סטנדאפיסט. ומי עוד נמצא ברשימה המכובדת הזו? לצביקה הדר יש אלבום זהב בבית על השירים שעשה במסגרת הקומדי סטור. זה כבר כמה ימים, זה בוער מבפנים. לפני 5 שנים הוא ניסה את מזלו בקריירה מוזיקלית רצינית קצת יותר, אבל אחרי סינגל אחד, כנראה החליט להשאיר את השירה למתמודדים של הכוכב הבא ובית ספר למוזיקה. והדוגמה הכי בולטת למצחיקן שהוא גם זמר, כמובן טל פרידמן. פרידמן עושה בעיקר מוזיקת רוק ומטל, וב-2010 אפילו חימם עם הלהקה שלו את עוזי אוסבורן כשהופיע בארץ. שנה אחר כך הקים את להקת פרידמן והחתולים השמנים, שפעילה עד היום, ושרה שירים מקוריים וקאברים לקלאסיקות. ומה עם אנשים? סטנדאפיסטיות שהפכו לזמרות עדיין אין לנו ממש. אורנה בנה שרה פה ושם בשביל הכיף, ואחרות כמו עדי אשכנזי וליטל שוורץ מעדיפות לוותר ולשמור את מיתרי הקול בשביל להצחיק את הקהל בלבד.